שלום תלמידי איזווי, ברגע שאנחנו רואים 44 איזשהו מספר מפלצתי כזה בריבוע פחות מספר אחר בריבוע ואנחנו יודעים שלשניהם יש שורשים, אנחנו יכולים להכניס את זה לתוך התבנית השלישית של נוסחאות הכפל המקוצר x מינוס y, x פלוס y. אנחנו יודעים שזה שווה ל-x בריבוע מינוס y בריבוע. אנחנו לא צריכים לדעת מה השורש של 44,201 כיוון שזה פשוט בלי הריבוע. אז אנחנו כן יכולים לעשות, לחזור אחורה מהתבנית ולרשום 44,201 פחות 1 כפול 44,201 ועוד 1. כל זה חלקי 22,100. אז התוצאה פה היא 44,200 כפול 44,202 חלקי 22,100. אם תשימו לב, תראו ש... זה חצי מזה, כלומר כשמכפילים את זה פי שניים אנחנו מקבלים את 44,000. אז בעצם אנחנו יכולים לצמצם ולכתוב 2 למעלה ו1 למטה. 2 כפול 44,202 שהם 88,404, תשובה מספר 3.